כנס, כנס. כמו שאתה רואה, אנחנו קצת באווירת החג. בוא, אני אסביר לך על המקצועות באוניברסיטה. כאן באוניברסיטה אנחנו מחזיקים בתוכניות המתקדמות ביותר שיקדמו אותך בעבודות הנחשקות בשוק העבודה. הנדסת פירמידות. התוכנית למדעי האימפריה. פוליטיקה וממשל מלוכני, פרולוגיה, וכמובן, תוכנית הדגל שלנו, המעבדה המתקדמת לפיתוח הפרדת הים. לא קצת נסחפתם עם הפסח הזה? בוא, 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 בוא איתי, אני אראה לך בדיוק מה קורה כאן באוניברסיטה. זה המקום. חג פסח שמח. שושי, תבטלי דחוף את כל הצפרדעים שהזמנתי.